ספורטאים לשנת 2021. סוף סוף אחרי באמת 27 מיקודים, איזה 17 תחילות, אנחנו באמת מתכנסים כאן. אז אנחנו יושבים על הספורט ממעונות היום עד גיל 120. אנחנו רוצים קהילה בריאה, וברוך השם יש לנו קהילה בריאה, קהילה מלוכדת. הספורט אצלנו עולה מדרגה, וגם לכל הצוות שעובד בכלל בספורט עושים עבודה נפלאה, ואפשר להיות, אני גאה בזה, זה הכל יפה, כל הכבוד. יישר כוח ענק לדודו ולבן ולצוות אגף הספורט על האירוע הזה. אנחנו עיר של 45 אלף תושבים, ראש העיר, ואני חושב שאתה יכול להיות גאה במה שאתם עושים, מה שאנחנו עושים פה, מה שאתה עושה פה. אנחנו, האמת היא שיש פה מסורת של כמה שנים להעניק מלגות לספורטאים מצטיינים במעלה אדומים, אבל היום פתחנו מסורת חדשה נוספת, שזה הופך לאירוע אקסקלוסיבי, כיאה לספורטאים מצטיינים, ואני חושב שזה ראוי שנכבד את הספורטאים שלנו, הספורטאים המצטיינים שלנו. המלגה היא רק הבונוס. הרעיון פה זה להגיד להם שהם טובים, שהם מצטיינים ושהם ראויים, ושימשיכו להתמיד ולהשקיע כדי להסב המון כבוד למעלה אדומים. אני רואה פה את הספורטאים ואת הספורטאיות, ואני אעזור לבן, אני כן, אני אביא את האליפות ילדים, קדטים ילדים. זה טקס שבא בעצם להצדיע לספורטאים התחרותיים של מעלה אדומים שהביאו הישגים יוצאי דופן במהלך שנת 2021. אנחנו כבר כמעט באמצע שנת 2022, בגלל הקורונה והתחלואה החלטנו שאנחנו באמת מקיימים את זה, גם אם זה יקרה במהלך מרץ. והנה אנחנו כאן כדי להצדיע לספורטאים שהביאו הישגים מרשימים לעיר במהלך השנה הקודמת. אתם תראו כאן ספורטאים במגוון רחב של ענפים. האמת שאני חושב שזה ערב מאוד חשוב, כי לא רק שמקבצים פה את כל הספורטאים ביחד, גם נותנים איזשהו דגש על הערכים ועל הספורט שנוצר פה במעלה אדומים, ומשנה לשמה כמות רק עולה, שזה יפה לראות, ואני מבסוט. להעריך את התרומה הגדולה של ה-DCT לקבוצה שלנו, קבוצת הדגל שלנו. תודה רבה, פנינה. הספורט בשבילי הוא גם חינוך. חינוך לחברות טובה, חינוך לנמרצות, חינוך לעבודה בצוות, חינוך לנתינה. ולכן אנחנו מקדמים את הספורט בכל הענפים. אני חושב שלאורך הרבה שנים יש פה השקעה מסיבית בספורט במעלה אדומים, והשנה זה רק חלון ראווה להישגים של השנה הזאת, אבל היו הישגים גם בשנים קודמות, ובעזרת השם גם נזכה להישגים יותר טובים גם בשנים הבאות. עבודה קשה עוזרת, ואפשר להגיע לתוצאות שרוצים. שעברה זו תחושה שאי אפשר להרגיש במקום אחר. זהו כוחו של הספורט, לאחד ולאפשר לכולם להרגיש חלק ממשהו גדול, להרגיש שאתה לא לבד. אנחנו הולכים על מאוד בהדגש על נושא של אהבת לאחר כמוך, על הילדים שפותרים בעיות, מורידים מלחמות, מורידים חרמות ברשת, ואנחנו נותנים לזה גם גיבוי, זה יהיה הפתעה של הערב. ובמצב של היום, הדור, שתי הבחורים האלה, מה שהם הוכיחו בוואטסאפ, ואנחנו עקבנו אחרי זה וטופל דרך המנהלים של המחלקות שם, זה פשוט היה גאווה. חיכינו לפגוש את הילדים האלה כמעט שנה, עבר כמעט שנה, פשוט אלה אלופים שלנו. צריך לדמיין מאוד חזק את ההצלחה, ללכת לישון עם זה, לקום עם זה, ובעיקר, כשכל נפילה תהיה מקור לצמיחה. אלה הדברים שהנחו אותי, אני חושב שלאורך כל הדרך, ידעתי איך להרים את עצמי גם במצבים קשים שהרבה ויתרו. אפילו כמעט גם אני, אבל בסוף ידעתי להתעשת. אז אם יש ילד שחולם, או ילדה, שחולמים להגיע רחוק, לדמיין חזק, להאמין ולעבוד קשה. גם אני הייתי הילד הזה שגדל במתנס, שהתחיל כחוג והפך את זה למשהו מקצועי יותר. אז כשאני רואה פה את כל החבר'ה, אני נזכר בתקסים שאני עברתי וברגעים המרגשים האלה. ובעיקר אני נזכר שגם ילד שהתחיל במתנס ובמעלה אדומים או בארמון הנציב יכול להגיע רחוק.